שלום לכולם, מה שלומכם? אנחנו בחודש אלול, בעיצומו של חודש הרחמים והסליחות. אנחנו נמצאים, כולנו נמצאים בתהליך של התשובה, של התיקון, של להבין מה לא היה טוב השנה ומה היה טוב, אבל קודם כל צריך להתחיל מה היה טוב השנה. מנקודות האור, ככה אומרים החסידות, ככה אומר מרן הרב קוק. נתחיל בדברים הטובים ואחר כך להגיע דברים שהיו פחות טובים. והזמן הזה הוא מסוגל גם לעשות שינויים בצורה הרבה יותר מהירה, לקבל החלטות וגם לשמר אותם, מאשר כל השנה אפשר לקבל החלטות וכל שנה אפשר להשתנות. חודש אלול זה הזמן שיותר קל לעשות שינויים, יותר קל בו לקבל החלטות חדשות. וכתוב בנביא, אם חטאיכם יהיו כשנים כשלג ילבינו. ופה מסביבנו הכל לבן, על פסגת האינטרטוקס, מגובה 3250 מטר. אז אני מאחל לכולנו ולכל עם ישראל שבעזרת השם בחודש אלול בכלל וביום כיפורים בפרט, שכל החטאים שלנו ילבינו כשלג, ובעזרת השם נקבל קבלות טובות, מעצימות, ולהתחיל את השנה החדשה ברגל ימין. יום טוב לכולם.